איך היית מרגיש אם היית ניצל ממוות? איך היית מרגיש אם היית מוצא סכום כסף אבל גדול? אתה הולך ביער, פתאום אתה מוצא סכום כסף ענק. איך תרגיש? אתה תהיה בעננים, לא? תקשיב טוב, לפעמים אדם מצליח במשהו. היה אחד אכל במסעדה, סיים את הסעודה, מזמין חשבון מהמלצרית, המלצרית מגישה לו את החשבון, והוא רואה 100 שקלים הוא בא לשלם. אבל הוא עובר לרגע על החשבון, והוא רואה סטייק 50 שקלים. סלטים 10 שקלים, מצליח 20 שקלים, שתייה 10 שקלים. הוא אומר, מה זה מצליח? אומרת לו, תביא את החשבון, עכשיו זה לא הצליח. ומחקה את זה. לפעמים אתה מצליח, לפעמים אתה לא מצליח. אבל תחשוב איזו הרגשה אם אתה מקבל סכום כסף גדול, או אם אתה מוצא את החיים שלך מחדש. אני קורא לכם ספר שנקרא פלא יועץ, רב אליעזר פאפו, בערך שמחה, והוא כותב ככה, כמה שמחה הייתה לאדם. אם היה מוצא שלל רב, כמה היית שמח? והכל כעין, כנגד החיים עצמם, עצם החיים. בוא נראה שלך עיניים, תראה כמה עולות עיניים, פה, אוזניים. אתה חי, מתוק שלי. כל מי ששומע אותי חי. אולי אנחנו לא מעריכים נכון את החיים, אבל תקשיבו. שלושה יועצים היו לפרעו. פרעו הרשע, שלושה יועצים. יתרו, בלעם ואיוב. כאשר עם ישראל פרה ורבה ושרץ בכל מצרים, פרעו לא יודע מה לעשות, אסף את כל היועצים שלו ושאל אותם מה לעשות. תקשיבו טוב, בלעם יעץ להרוג את כולם. כל הבן האלוד, היורת השליחו. יתרו ברח, איוב שתק, וחזר לנו שכל אחד קיבל שכר, לטוב או למוטב. יתרו שברח, זכה להתגייר, והחתן שלו זה משה רבנו. איוב ששתק, קיבל איסורים. ובלעם, שהציע את העצה, הרגו אותו. לכאורה זה לא פייר, אני הייתי מענה אותו. אני הייתי מחליף את העונש שלו עם העונש של איוב. לא. אומר רב חיים שמואלבט, זכר צדיק קדוש לברכה. סליחה שאני אומר את זה, אנחנו לא מעריכים נכון את החיים. לא מעריכים את עצם החיים. אומר רב חיים שמואלבט זצ"ל, תדע לך, שווה לחיות 70 שנה בעולם הזה, עם איסורי איוב. אבל לחיות חיים, אפילו של רגע, שווים מיליונים. נעריך את עצם החיים ונהיה מאושרים.